אתם יודעים, יש לימוד שהוא בדרך שאלה, הוא נותן עומק יותר גדול. אתם ככה יותר תזכרו ויותר תבינו. לזה אני שואל אתכם. לראות כמה נצליח לחדד את הדברים יותר. אני שואל, מה הדבר היום שכל העולם מונע על פיו? מה חיים. חיים, נכון, חיים, אבל מה השורש של החיים? רצון. התשובה אצל רבי שמעון. הוא שמע את התשובה שנתתי לצדיקים שבאו מצרפת ושאלו שאלות. הישיבה הזאת? כן, הישיבה. אז יש שם איזה רב שהיה שם והוא שמע, אז הוא אמר לי שהוא מאוד נהנה מתשובה אחת, הוא נהנה מהתשובות, אבל הייתה תשובה אחת שהוא לא הבין למה התשובה הייתה קשורה לשאלה, הוא הבין את זה רק אחרי זה. והם שאלו מה הדרך להתגבר כנגד כל הניסיונות והקשיים והיצר הרע, שאדם הולך ברחוב ויש יצר הרע וניסיונות וקשיים. אז התשובה שעניתי לו זה שאם יהיה לעולם אהבה לתורה, אז הם לעולם לא יבגדו בה. וזה דומה לאדם שיש לו אישה פת בסלו והוא יהיה נאמן לה, אז לא שייך להגיד לו איך תצא לדרך ויש לך ניסיונות ויש לך קשיים. זה לא שייך, נכון או לא? נמצא שהאהבה היא זאת שמגנה ומצלה מפני כל הפורענויות של הריחוק מהקדוש ברוך הוא. ושימו לב מה יקרה לבן אדם שיש לו אהבות זרות, והוא אוהב אהבות זרות, אהבות נפולות, ופתאום יהיה לאדם אהבת השם, שהוא יגלה שיש השם בעולם, ובלב שלו יתמלא אהבת השם, שהוא יהיה מאוהב בהשם ברוך הוא, אז ממילא החיסרון שלו יתמלא, וכל הרצון שלו זה יהיה להכיר את הבורא וללכת אחריו ולא אחרי העולם הזה, כי זה לא יהיה מה שיחשוב עליו. כי כמה שאדם גבוה יותר הוא ירצה את מי שמעל מה שהוא ירצה, כי כמה שהרצון אדם השכל שלו יהיה גדול יותר, הוא ירצה את שורש הרצונות. כי העולם היום רוצים את הפגם של הרצון. הם לא רוצים באמת את הרצון הטהור. הם רוצים את מה שפגום, את הפגם של הרצון, לשם הם הולכים. לשם הם חותרים. אף אחד לא חושב על שורש הרצון. ולכן משה רבנו זכה לאהבת השם, וזכה להסתלק ברעבה דרעבין. זה הרצון שברצונות. כי משה רבנו כל החיים שלו היה כל כולו ברעבה דרעבין. הוא כל הזמן רצה את שורש הרצונות. אז הוא הסתלק ברעבה דרעבין. כי הוא כל הזמן חשב על שורש הרצון, איך לרצות את השם ברוך הוא. כי העולם היום אוהבים תאוות, אהבת העולם הזה, אהבת ממון, אהבות נפולות, כל הדברים האסורים. זה נקרא פגם ברצון. ושיש פגם ברצון, אז האדם אוהב את הדבר הפגום. אבל כשאדם מתקן את עצמו, אז הוא אוהב את שורש הרצונות שזה הבורא ברוך הוא. ולכן התורה מצווה אותנו, ואהבת את אדוני אלוהיך, זה קריאת שמע, שצריך לקרוא כל יום. למה צריך לאחד שמו יתברך ולקרוא קריאת שמע? בשביל שאדם ייחד את ליבו, ויהיה בליבו רק אחד, ואז יהיה לו אהבת השם. זה ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. אז נמצא שמי שיש לו אהבת השם, אז אין לו בכלל ניסיונות, כי לא שייך אצלו ניסיון. כי איך אפשר בכלל להזיז דעתו מגדולתו של השם ברוך הוא בשביל להגיד שזה ניסיון או שיש לו יצרה? אז הוא עולה מעל זה. אז כבר משהו יהיה במדרגות האלו, זה כבר עניין מלאכים בדברים גבוהים ונעלים. זה לא שייך לבני אדם. אז לכן משה רבנו שזכה להשיג את הרצון שברצונות, הוא הסתלק ברעבה דרעבין. זה הסוד שמשה הסתלק ברעבה דרעבין. ולכן אנחנו אומרים צדקתך, כהראל משפטיך תהום רבה במנחה של שבת, שמעין צידוק הדין, שזה זמן של רצון שברצונות. ואז אנחנו עושים סעודה שלישית, שזה למעשה האכילה שהיא עולה כולה לצורך גבוה. ולכן השולחן ערוך פסק בסימן צדיק ד' שאנחנו עושים סעודה שלישית שצריך לעשות אותה.
רבנו תם היה עושה סעודה שלישית לפני תפילת מנחה. מי שרוצה לעשות, מי שיש לו צורך, כמובן, אם יש לבן אדם איזה שיעור או לימוד תורה או משהו שהוא צריך לעשות, ויש לו זיכוי רבים או איזה דבר כזה, אז יכול לעשות סעודה שלישית קודם תפילת מנחה. כמובן שלפי רבנו אריז"ל זה כביכול כאילו לא עשה, כי צריך שזה יהיה דווקא לאחר התפילה. אבל החשיבות הזאת, לעשות את הסעודה שלישית, זה לא משנה. אז אם בן אדם יעשה סעודה שלישית אפילו קודם תפילת מנחה, העיקר שיעשה סעודה שלישית בשביל להתחבר לרצון שברצונות. ואז אנחנו מתחברים על ידי האכילה, סעודה שלישית, ועל ידי התפילה. אצל שולחן ערוך הרב וחב"ד, הם סומכים על המאירי שהם עושים קצת ביין ומיני פירות, מגדנות ודברים בשביל להגיד שהאור הזה כל כך גבוה, ואפשר לצאת ידי חובה כמובן בזה, כמו שהמאירי הביא, אבל הם משיגים כזה אור, בגלל שזה ראווה דרעבין, אומרים זה רצון שברצונות, לא צריך לרדת לגשם בגשמיות. אבל למרות שהאכילה של שבת היא כולה אלוקות, היא כולה קודש, לכן צריך להמשיך. ואז אנחנו עושים סעודה שלישית, ובסימן שין בשולחן ערוך זה סעודה רביעית, שצריך לעשות ליווי למלכה. הליווי הזה למעשה זה הליווי של האור שירד בסעודה שלישית, ואנחנו מלווים למעשה את האור של השבת. לכן חייב לעשות סעודה רביעית. כשבן אדם לא עושה סעודה רביעית, אז זה פגם בכבוד של המלכה. והפגם הזה למעשה הוא פגם ברצון. כי הראווה דרעבין, הרצון שברצונות, הוא התקללות כל הסעודות של שבת. כי היה סעודה ראשונה, שנייה, שלישית, התקללות של ראווה דרעבין הרצונות, ואז אנחנו למעשה מלווים את האור הזה על ידי סעודה רביעית, שזה סעודת מלווה מלכה, סעודה רביעית. ולכן כמה שאדם יכול לסמוך את עצמו לסעודה רביעית כמה שיותר לצאת השבת על ידי ההבדלה, כן? על ידי הבדלה ומיד לעשות נטילה ומיד סעודה רביעית, ככה היה נוהג החזון איש, והרבה צדיקים שנהגו ככה, זה היה מנהג משובח לפרוס מפה לבנה ומיד לעשות את ההבדלה ומיד כבר לעשות סעודה רביעית בזמירות ובשמחה, ללוות כשם מלך בכניסתו אז בציאתו, כמובן באותו דבר שיהיה ניכר, שאם היה לי מפה ואותו דבר. אבל אם בן אדם לא יכול, העיקר שיעשה סעודה רביעית לאחר מכן, יעשה אם הוא יכול לפני חצות, אם הוא לא יכול לאחר חצות. העיקר שלא יאבד סעודה רביעית שהיא למעשה מלווה את האור הזה, ולכן האור הזה הוא למעשה גם משפיע הרבה פרנסה, נשפע לאדם בסעודת מלווה מלכה, שזה שורש הפרנסה, כי זה מלווה את הרצון שברצונות. עכשיו, משביע לכל חיי רצון, כן. שבראשית תנחומה בסימן ג' כתוב שגדול כבוד שבת יותר מ1,000 תעניות. שזה אומר שבן אדם שמכבד את השבת, אז זה יותר כאילו הוא צם 1,000 תעניות. 1,000 תעניות כאילו התענה. תחשבו מה זה 1,000 תעניות רק מכבוד שבת. אז איך יהיה יותר ניכר לכבד את השבת? בבגדים נעים, בסעודה טובה, וכמובן בדברי מאכל, במשקה שאדם יהיה שמח, ביין, בשמחה, בסעודה, בשר, דגים, וישמח ביום השבת לכבוד השם. אז בתוך הרצון הזה, בתוך האכילה הגשמית, יש כבוד שבת, ובתוך הכבוד שבת מתגלה הרצון העליון, שזה רצונו של השם שישבתו ביום השביעי. אז לכן בתוך שורש כל הדברים האלו מתגלה הרצון של השם. ובתוך הרצון מתגלה אהבת השם אלינו, על ידי נתינת המתנה שהיא שבת, וגם האהבה שלנו כלפי שמיה, איך אנחנו אוהבים את השם אם אנחנו משמרים את השבת. ולכן צריך לשמר את השבת. זה חשוב. לכן הירושלמי אומר שבת אחת ניגנין ולא הבבלי זה 2 שבתות. זה חילוק. זאת אומרת, יהיה אפשר להבין למה, כי מספיק רק פעם אחת אהבת השם, אז כבר זוכים לקבל את הגילוי האלוקות. בוא נראה מה אומר הרבי שמעון זוהר תרומה בדף קס"ב. רבי יצחק אב השכיח קמא דרבי אלעזר. אמר לה ודאי רחימו דקודשא באיחוד דבר נשרחים לה. אומר ודאי שהקדוש ברוך הוא, שאהבת השם, שהאדם אוהב אותו, לא יתר אלא מליבה, זה בא מהלב. בגין דליבה יהיו יתרות על יתרה לגבי רחימו. כי הלב
הוא למעשה מתחיל לעורר את כל האהבה. יחי עמי כתיב בכל לבבך ולבטר ובכל נפשך. דמשמע דתרן גבני נינון וחד ליבה וחד נפשה ואי ליבה הוא עיקר עמי באי נפשה. זאת אומרת, אז אם באמת הלב הוא העיקר של רבי שמעון, בשביל מה צריך להגיד בכל נפשך? כי אנחנו יודעים שכבר הלב זה העיקר שהוא התחיל בו, אז מה העניין של הנפש? אבל עוד דבר שצריך להבין, שאהבת השם, שאדם יגיע לדרגה הזאת, אז המדרגה היא גם לחיות על קידוש השם. זאת אומרת, שלאו דווקא שבן אדם יחשוב שהוא צריך רק למות על קידוש השם, אלא גם לחיות על קידוש השם. האדמו"ר הזקן בליקוטי המרים בפרק כ"ו, בכ"ז, כ"ח, כ"ד, בפרקים האלו בתניא, הוא מסביר את ההתבוננות של האדם שמחליט למסור את עצמו ולחיות בעבור קדושת השם. זאת אומרת שאם בן אדם אומר, אני אהיה מוכן להסתכל על קידוש השם, רק לעשות לשם נחת רוח, אומר האדמו"ר הזקן, אל תצפה מהר לרוץ, בוא נראה אותך רק מוסר את התאוות ואת הרצונות הרעים שלך על קידוש השם. תתחיל בזה. כשישר אדם אומר, אם הייתי מזדמן עם ניסיון על קידוש השם, הייתי עומד. בוא נראה אותך עומד ביצר, בניסיון קל. למה זה הרבה יותר קל ממיתה? אז למה אתה לא מנסה לעמוד בזה? זה מה שאומר האדמו"ר הזקן. ובזה האדם מגלה את אהבת השם המסותרת בקרבו. שאפילו רואים שאדם קל שבקלים, שהוא רחוק מאוד, אם מזדמן לו ניסיון או איזו עובדה, מיד אפילו רחוק שבחוקים יהיה מוכן למות על קידוש השם. כי יש בליבו אהבה מסותרת. האהבה הזאת אינה גלויה. ואז היא מתגלית. ואז שהיא מתגלית, כולם רואים אותה. אז לכן גם אפשר להבין את זה על פי דברי הזוהר הזה שהוא שואל. אמר לה, רבי אלעזר שואל לרבי יצחק, ודאי ליבה ונפשה תרן נינון ויתחדן אחד. הוא אומר שהלב והנפש זה שתי בחינות שהם מתאחדים לאחד, שזה השורש של האהבה. דהליבה ונפשה וממונה כולו יתחדן דה בדה. שמה שקורה בגילוי של ואהבת, מתאחד גם הלב, שזה כל המהות של החיים של האדם, גם הנפש שלו, שזה חיותו ממש, שהוא יהיה מוכן למות על קדושת שמו יתברך, ומאודו זה ממונו. שלא יהיה לאדם פגם באהבת השם. וזה הדבר היחידי בכל התורה, זה הפעם היחידי שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו דבר שהוא כולל את הכל, כולל הלב. זאת אומרת שהיא מצווה שכל המצוות כלולות בה, כי דרך ככה זה עשיית כל המצוות, אבל הקדוש ברוך הוא מצווה מהאדם את כל כולו על עניין הלב. ותשימו לב שאין דבר בעולם היום מצד הטבע שאפשר לצוות מצד, אפילו אצל אומות העולם. לא יהיה שייך שיהיה להם אהבה שתתגלה בנפש, בממון ובלב. זה לא דבר שאפשר, כי זה כמה ניגודים שונים. לב זה יכול אדם לאהוב לזרוע יותר, לענייני עולם יכול לאהוב. ובממונו הוא יכול לאהוב זה פחות, או לאהוב ממונו יותר מאשר ליתן. או את נפשו הוא יכול לאהוב יותר מכל, ולא ליתן לא לזה ולא לזה. אבל באהבת השם, בן אדם צריך לבטל את כל האהבות שלו, ולכלול את כל שורש הדברים לאהבת השם. עכשיו תסתכלו, תראו איזה דבר יפה. הדברים שהשם ברוך הוא ציווה אותנו, של בכל לבבך, ובכל נפשך ובכל מאודיך, מה הם הדברים האלו? זה דברי הרצון, נכון? כי הלב מתהווה מה שהוא רוצה לאהוב. מה שהאדם מתהווה שהוא רוצה, הוא אוהב. הנפש, האדם רוצה לחיות. הוא צריך לבטל את הרצון שלו לחיות, מפני קדושת שמו יתברך. וממונו, יש לו רצון להעשיר, או רצון לממון, או רצון לקרקע, או רצון לדבר הזה, הוא צריך לבטל את רצון הקרקע או הנכס, ולגלות עליו את אהבת השם. אז זה ככה נראה לי שזה הפשט של הזוהר, שאפשר לפרש. כן, שזה הכוונה. אבל הוא לא מזכירים את זה, אבל אפשר להבין את זה מהדברים. אבל תראו מה אומר רבי שמעון. וליבה יהיו עיקרה ויסודה דחולה. הוא אומר, הלב הוא העיקר והסוד של הכל. הנה רבי שמעון אומר בפירוש. והאיתמר בכל לבבך בברכות בדף נ"ד עמוד א', בכל לבבך ביטרן ליבה נהיו.
דהיינו טרן יצרין, חד יצרה טבע וחד יצרה בישה, וטרן אילן כל חד וחד יקרה לב, דה יקרה לב טוב ודה יקרה לב רע, ובגין כך יהיו לבביך, דהיינו טרן יצר הטוב ויצר הרע, ובכל נפשך ובנפשך מבא אלה, מהי ובכל נפשך? היי בכל המאי, בא לרבות הוא אומר, אלא להכללה נפש ורוח ונשמה, די יהיו ובכל נפשך, בכל מה דאחי די נפש. זאת אומרת, בכל מה שאדם אחוז, בכל המינים של הנרן שלו, של הנפש, רוח נשמה שלו, שיואב אותו. אז זה מה שלמעשה הוא פרש. אבל אם נסתכל במה שהסברתי מקודם, אפשר להבין את זה יותר בפשטות, את הדברי הזוהר האלו, כי מה שעולה מכאן מהדברי הזוהר, זה שאהבת השם היא הדרך לכל שערי עבודת השם ברוך הוא. היא הדרך לכל דבר שאדם חי בעולם. זה פשוט צריך להסביר לתינוק, מישהו נולד כמו שמסבירים לו אבא ואמא, ככה צריך להסביר לו את אהבת השם יתברך, לאהוב את השם, להרגיש ממש שהאדם מתאהב בקונו, שהוא ממש יכול ירד לו דמעות מאהבתו לבורו, שהוא כל כך אוהב את השם, שרק מאהבת השם לבד הוא לא יחפוץ כל ענייני עולם הזה. זה לא יהיה דבר שיעשה אצלו שום רושם כלל, ולא יהיה לו שום מחשבה רעה או שום דבר רע, לא מצד ההתגברות, אלא מצד אהבתו לקונו, זה לא יהיה אצלו לניסיון. ולכן זה מה שהתורה אומרת, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, שאתה צריך לבטל את כל הרצונות שלך בשביל לגלות את הרצון העליון, שזה אהבת השם. ולכן מי שיזכה לזה ויגיע לאהוב את השם עד כדי כך שהוא יזכה להתאהב בו יתברך, וירגיש את כל הלב שלו שהוא מתאהב בבורא יתברך, שהוא ממש מתפעל בבריאה ומתבונן בגדולתו יתברך בבריאה, בכל מה שהבורא עושה, הקשר שלו לבורא, שהשם ברוך הוא יודע שהוא אוהב אותו, אז השם שומע אותו והשם יעשה את רצונו. לכן שאנחנו הולכים לצדיקים, מהסיבה היא שאנחנו יודעים שהם אוהבים את השם, ומאהבת השם, שהשם כל כך אוהבים אותו יתברך, אז השם ברוך הוא איתם ושומע אותם, כי יש להם, כן, כבן הבא לפני אביו, לא כמלך, לא כעבד לפני המלך. אבל הכוונה היא שלאהוב את השם, להגיע לדרגה שאדם יכול להוריד דמעות מההתרגשות שלו, מאהבתו לקונו. על ידי התבוננות, כמו שהרמב"ם אומר, התבוננות בבריאה, לזכך את האדמים האחוריים, לברך כל דבר את השם, להתבונן על כל טוב שהוא עושה, על כל השפעה טובה, להיות דבוק בו, לא להסיח את הדת מהשם. כל הזמן לחשוב רק על השם יתברך, לחשוב רק על השם, להרים את העיניים לשמיים, והאהבה תבוא. ככה תבוא אהבת השם. העיקר שהאדם לא יסיח דת ממנו יתברך. הוא כל הזמן יחשוב על השם ברוך הוא. שכל הזמן המוח יחשוב על השם ברוך הוא, כל הזמן, כל עת ורגע לחשוב על השם. תחשבו מה יקרה למוח אחרי שכל הזמן יהיה דבוק בשם. הוא יתחיל להיות כבר מוח אחר. והלב יתחיל להיות לב אחר. והידיים יתחיל להיות הגוף, יתחיל לבטל את המשחה דחיביה, את הזוהמת הנחש, ואז אדם יהיה נקי לגמרי מכל חיזו דאי עלמא, שלא ישלוט בו. יהי רצון שנזכה לאהבת השם ברוך הוא, ולעשות לשם ברוך הוא נחת רוח, ושתתגלה מלכותו של האל ברוך הוא בכל העולם, שהשם ברוך הוא יגלנו גאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.